היא בפיגור של נקודה. שפירו עכשיו מוציא אותו לדורסי, 4 שניות לדרוס, ניסה לא טובה, הכדור הולך לאיבוד, שפירו זורק עם הבאזר, הכדור נכנס, לא יאומן, מאיר שפירו, מאיר שפירו מנצח לירושלים במשחק. פשוט לא יאומן, מלכה בפרקט עם הבאזר, מאיר שפירו מנצח את המשחק הזה, כמו הסל המפורסם שלו, ששיחק בהפועל תל אביב מול מכבי תל אביב,